כן. קודם כל, אתיה, תודה רבה שאנחנו ממש מברכים בשם כל הקבוצה שככה הסכמת לקבל ולארח אותנו כאן. זו קבוצה שבעצם מארגנת המון מורשתנו מטעם פרויקט שנקרא קורסים, שבמסגרתו היא מכשירה עיתונאים דוברי רוסית, על מנת שיכתבו בנושאים שהם קשורים לאקטיביזם רוסי, בכלל גם לנושא של סכסוך, כי העמותה שלנו מתעסקת בנושא של תהליך השלום וקידומו והחשיפה שלו, וגם בקבוצה של דוברי הרוסית כמובן, כדי לעורר איזושהי קהילה שהיא תהיה יותר אקטיבית ויותר פעילה, וליצור איזושהי מודעות חברתית. ולכן אנחנו כאן בעצם היום כדי א' לשמוע, להכיר, וזהו, אז שיהיה לנו בהצלחה. ותודה רבה שוב. תודה, תודה רבה. טוב, אני חושב שעיתונאי הוא צריך לשקף את האמת, והוא צריך לחבש את האמת ולשקף אותה, ולא לשקף השקפה מסוימת או אינטרס מסוים או אידיאולוגיה מסוימת, כי אם הוא לא משקף את האמת, אז הוא, בוא נגיד שהוא באמת לא עיתונאי, הוא לא הולך בדיוק כמו שהעיתונאים חייבים ללכת. קודם כל אני אומר לכם ברוכים הבאים פה. אנחנו נמצאים בכפר אבו תלול. אנחנו בעצם נמצאים גם כן במרכז אזור הסייג. ואזור הסייג הזה, אם אנחנו מסתכלים סביבנו, אנחנו רואים הרים גבוהים, ואנחנו רואים כאילו אנחנו בתוך בקעה. וזה אזור הסייג, ויכול להיות שאתם חלק שמע על האזור הזה וחלק אולי לא שמע על האזור הזה. אבל בכל זאת אני אגיד לכם, אזור הסייג הזה, הסייג שמכניסים בו נגיד דברים או אנשים וסוגרים עליהם, סייג שלא יוצאים מתוך הסייג הזה, והסייג הזה בא מזה גדר שעושים על העדרים או משהו כזה, שלא יברחו ויוצאו מתוך הגדר הזה. אז לפני קום המדינה, לפני 48, הבדואים היו חיים על כל אזור הנגב. אזור הנגב זה מאלפלוג'ה בלוגות, איפה קריית גד, או קו אווירי חברון עזה, עד אמרשרש אילת היום. כל האזור הזה היה חיים בו בדואים. בשנת 48, כשקמה מדינת ישראל, היא גירשה את כל הבדואים מאזור צפון הנגב, מערב הנגב, הר הנגב והערבה, ובעצם גירשה 90% מהבדואים, שהם היום הרוב המוחץ בירדן, חלק קטן ברצועת עזה וחלק קטן בסיני, וריכזה, זאת אומרת, מה שהיה באזור הסייג, השאירו, לא גרשו הרבה מפה, והכניסו עוד איזה כמה שבטים, אולי 10% או 15% לתוך הסייג מהבדואים שהיו מחוץ לסייג הזה. המדינה השאירה את הבדואים בו תחת שלטון צבאי עד 66. אתה לא יכול להגיע אפילו לבאר שבע, שזה בקצה המערבי של אזור הסייג, אלא באישור מיוחד מקצין צבא שהוא אחראי על האזור הזה מבחינה ביטחונית, אז הוא נותן לך את זה. ואם רצו בועלים לקטיף בתבוזים במרכז הארץ ובחקלאות במרכז הארץ, אז היו מנפיקים לבדואים אישורים מיוחדים שילכו לעבוד שמה, ואחרי העבודה הם חוזרים לבו אחרי שמסתיים עונת העבודה. אני צריך להגיד לכם שגם כן יש איזה נתון שבשנות ה-50, 49, 50, 50 עד 53, המדינה או הצבא לקחה הרבה בדואים בכפייה לעבוד בכבישים, זה מעלה עקרבים, וזה מצבי רמון ועוד מקומות אחרים, גם כן בירידה לים המלח, והיו לוקחים את הבדואים בכוח, משאירים אותם שם ועובדים כמחנה עבדים שם, ומשלמים להם משכורת, אבל משכורת שהם רוצים לשלם. אבל אם אתה קופאים עליך לעבוד, אז מה זה שווה משכורת שנותנים לך וזה? אז היו נותנים להם משכורת, וזה אולי חצי ממה שמגיע להם מהמשכורת. ועבודות הכפייה על חלק גדול מהבדואים
היו עד אולי 53, 54. חלק מהבדואים רצה להשתלב במדינה, ואז התגייסו לצבא אפילו ב-49. חלק מהבדואים היה בצבא ב-49. הם חשבו שיהיה להם טוב, המדינה, שהמדינה באמת תסתכל עליהם כאזרחים. עכשיו, אחרי שהמדינה ריכזה את כל הבדואים פה באזור הסייק, היום יש לנו בירדן איזה 850 אלף בדואים, שהמקור שלהם אזור באר שבע, המקור שלהם הנגב, בירדן שם קוראים להם סבעוויה, כאלו שהם באו מאזור באר הסבע, שהוא באר שבע. בשנת 65 המדינה חקקה חוק התכנון והבנייה, וכל אזור הסייג, או זה אזור בקעת באר שבע, איפה שהבדואים נמצאים, זה היה אזור חקלאי, הפכו אותו לאזור חקלאי ולא מגורים. ואז בעצם אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה לא יכול לבנות, אתה לא יכול לעשות כלום. מה שהיה בנוי נהפך להיות בלתי חוקי, ומה שיבנה בעתיד גם כן יהיה בלתי חוקי. אז ככה אנחנו מגיעים, איך אנחנו קראנו לכפרים בלתי מוכרים. הכפר הבלתי מוכר הוא כפר שנמצא בעצם על השטח, לפני קום המדינה, החלק הגדול. אבל הכפר הזה הוא לא נמצא על המפה של המדינה, המפה הרשמית. ואם אנחנו נסתכל לכל הכפרים האלה, ואנחנו יודעים שהכפרים האלה הם לא נחתו מהשמיים או נבטו מהאדמה, אלא אנשים שהיו בו, המדינה מ-48 סגרה את הגבולות. זאת אומרת, אף אחד הבליטים שגורשו לירדן הם לא יכולים לחזור, ואז המדינה מנעה בעצם חזרת כל האנשים שהיו בו, אף אחד לא יכול לחזור ולא חזר. המדינה לא ציינה את הכפרים על המפה הרשמית של המדינה, כי היא מתכננת באמת לעתיד מה תעשה עם הכפרים האלה. והנה אנחנו היום רואים בא הזמן שהמדינה טענה שהבדואים בולשים על אדמת המדינה, בזמן שהבדואים, הכפר הזה היה לפני קום המדינה. אז איך בלש הכפר הזה על אדמה שלו אחרי שהמדינה קמה? שהיא בעצם מונעת מכל אנשים חוץ מיהודים לחזור בו. אז ככה גדלו הכפרים המוכרים בצורה טבעית כמו כל כפר אחר. הכפר הלא מוכר הוא, המדינה שללה ממנו את כל השירותים, את כל הזכויות הבסיסיות שהוא צריך לקבל, כמו מים, חשמל, דואר, בריאות, מרפאות, זאת אומרת, וכל השירותים החיוניים, המדינה לא מספקת לכפרים האלה בתוך הכפרים, בטענה שהכפרים האלה הם כפרים בלתי מוכרים. המדינה ראתה שבאמת הבדואים מתרבים בו באזור כמו כל השאר, כי מדינת ישראל שקמה היו בה 650 אלף אזרחים יהודים, היום הגיעה ל-6 מיליון, זה ריבוי טבעי, ומה שעלו לארץ בו, גם הבדואים היה להם ריבוי טבעי וזה, ואז המדינה עשתה תכנון איך לקבץ את הבדואים בתוך 3 עיירות בהתחלה. התחילה באזור בתל שבע, שהוא נמצא דרומית מזרחית לעומר, מזרחית צפונית קצת לבאר שבע. רואים את זה מפה. רואים את זה מפה, אם אנחנו מסתכלים, זה היותר קרוב לנו, באמצע בערך. אז המדינה אמרה ככה וזלזול, אנחנו יודעים באמת מה הבדואים רוצים, אז התחילו לבנות השכונה הראשונה לבדואים, והבדואי שרגיל לחיות במרחב גדול, אז המדינה בנתה לו איזה בית של 70 מטר, והכניס את המשפחה הגדולה, רוצה להכניס את המשפחות הגדולות בתוך ה-70 מטר האלה, והם אמרו שהבדואים אוהבים להסתכל בלילה על השמיים, אז הם עשו בטח אולי 1.5 מטר קוטרו במרכז הבית, בשביל שתושבי הבית יסתכלו על השמיים בלילה. זה פרויקט שנכשל, כי בכלל לא דיברו עם האנשים, לא אמרו להם שאנחנו רוצים בו
נתכנן ביחד מה אתם רוצים. אחרי שזה נכשל, אז המדינה התחילה, זאת אומרת, למכור לאנשים מגרשים. כל האנשים שאין להם אדמות וקרקעות, טענה על קרקעות, קנו. רוב האנשים קנו שם מגרשים. אחר כך המדינה התחילה ברהט. ברהט שם כל כמעט 90% מהאנשים שיושבים ברהט, אלה אנשים שגורשו ממערב ומצפון הנגב, ואין להם קרקעות, זאת אומרת, באזור הסייג, אלה הקרקעות שלהם כבר הפקיעה אותם המדינה, אז גרו שם ברהט, ובעצם כל האנשים שאין להם קרקעות הרוב גר ביישובים האלה. הבדואים לא קיבלו את ההצעות האלה, הם לא נכנסו לשם, ואז המדינה הכירה בעוד איזה, חוץ מהשתיים האלה, עוד 5 יישובים, שהם היום 7 העיירות הבדואיות, שהם העניות ביותר במדינת ישראל. המדינה כל הזמן טענה שהבדואים אין להם קרקעות. הבדואים חיו על הקרקעות שלהם מלפני האימפריה העות'מאנית. העות'מאנים אף פעם לא הפקיעו לבדואים אדמות, הכירו בחוקים של הבדואים על האדמות, כשיש סכסוכים על האדמות אז יש בתי משפט אצל הבדואים והם פוסקים בעניין האדמות. גם כן המנדט הבריטי שהגיע לאזור בו ושלט בו 33 שנים גם כן לא הפקיע את האדמות של הבדואים פה. להפך, הטורקים כשבנו את העיר באר שבע הם קנו את האדמות מהבדואים, שילמו להם כסף, קנו אותה והתחילו לבנות את העיר באר שבע. המדינה ראתה שזה לא נפתר ואנשים לא מסכימים, אז התחילה להכיר בעוד יישובים והכירה בעצם ב10 יישובים אחרים. אבל ההכרה הזאת היא תיאורטית בלבד, היא לא מעשית. ואם אני מביא דוגמה, אני מביא דוגמה אבו תלול. זה כפר שקיבל הכרה ב-2006. הכפר הזה, כן, הכפר הזה. ואנחנו, שכל הזמן היינו לוחצים על המדינה להכיר לנו בכפר הזה, אז המדינה אמרה לנו, אם אתם תצרפו את הקבוצה המערבית והקבוצה הזאת, המזרחית, שיהיו בתוך אבו תלול, אנחנו נכיר לכם בזה. אמרנו, אנחנו לא מתנגדים שיהיו בתוך אבו תלול וכל אחד בשכונה שלו, ואז נתחיל לסדר את היישוב, לבנות את היישוב בצורה מתוקנת, בצורה מסודרת, בצורה שאפשר להגיש את כל השירותים לתושבים. מאז 2006 הכפר יושב בעצם במקום שלו. המדינה לא שיברה שום דבר, לא השקיעה שום דבר באבו תלול, אפילו כביש כניסה לא עשתה, לא, אין בו שום דבר, וההריסות ממשיכות להשתולל עד עצם היום. ואז אנשים שקיבלו הכרה לפני, אנחנו 7 שנים, אבל יש אחרים שקיבלו לפני 15 שנה ויותר, אומר, מה הטעם שהמדינה תבוא ותכיר לי, תגיד לי, אני מכירה לה בך, אבל היא לא עושה כלום. היא לא משברת כלום. זאת אומרת, היא מכירה תיאורטית, אבל מעשית היא בכלל לא מכירה, וכל היישובים שקיבלו הכרה דומים בדיוק לכפרים הלא מוכרים. אז למה אני צריך, למה התושב שרואה את המצב הזה צריך להאמין להבטחות של הממסד שהוא רוצה לשבר את המצב ולהקל את המצב על האזרחים הבדואים פה? אז המדינה המשיכה בשלה בהתעלמות מוחלטת מהדרישות של האזרחים הבדואים, הקימה ועדה לפתור את ההתיישבות, הבעיה של ההתיישבות הבדואית, כמו שהם טוענים. והוועדה האחרונה שהקימו זה ועדת פראוור. אולי שמעתם על פראוור? שהוא ראה את כל המצב בו, והוא הגיש פתרון לפי השקפת עולם שלו,
בלי לדבר עם אף בדואי. מה אתם רוצים? איך אתם רוצים את התכנון? איך אתם רוצים את סוג היישוב שלכם? סוג חקלאי, קהילתי, עירוני, מושב, בכלל לא שאלו אותנו. אחרי שהכינו את כל התוכנית והסכימה עליה הממשלה, באו לבדואים, אמרו חבר'ה, אנחנו עשינו תוכנית טובה בשבילכם, זה התוכנית שתפתור לנו את כל הבעיות. אנחנו שקראנו את התוכנית הזאת והיה צריך מומחים בשביל עורכי דין, משפטנים, בשביל להכיר את התוכנית הזאת, והם לא מכירים אותה טוב, וחלק גדול מהם אומרים, אנחנו פתוחים שמי שעשה את הדוח הזה והתכנון הזה, הוא לא מבין אותו טוב גם כן. אז, אבל אנחנו השגנו מסקנות מכל העניין הזה. כשהציעה לנו את התוכנית, אמרנו להם, אנחנו נלמוד אותה. למדנו את התוכנית עם המומחים, מצאנו שזו תוכנית הרסנית לגמרי, שהיא, זאת אומרת, שוללת את כל כמעט הזכויות של הבדואים מהכפרים שלהם, מהקרקעות שלהם, ומביאה אותם למצב קשה מאוד. אז אמרנו, אנחנו לא מסכימים עם זה, אנחנו לא רוצים את התוכנית הזאת, לא מסכימים. והם רוצים להביא את התכנון הזה, להפוך אותו לחוק. מה הבנו אנחנו מהתכנון הזה? הבדואים יש להם טענות על 860 אלף דונם, מ-13 מיליון דונם בנגב. אז המדינה אומרת להם ככה בצורה כזאת, אדמות לא תקבלו. אתם, ניתן לכם 50%, אבל אדמות שלכם מערב לכביש 40 חלופית לא ניתן לכם. זאת אומרת, בהר הנגב אדמות שלכם אתם לא תקבלו. באזורים אחרים בצפון הנגב גם אתם לא תקבלו. אתם תקבלו אולי בו באזור הסייג, אבל מתי את ה-50% האלה תקבלו? אחרי שתחתמו שהקרקעות היא למדינה, אחרי 3 שנים מהחתימה שלכם, בתנאי שכל המשפחה תבוא ותחתום על ההסכם הזה, ואם אחד לא חותם, אז האחוז יורד. בסופו של דבר אנחנו עושים חישוב, האחוז מגיע ל-17%, 17% שנקבל. וכל האדמות, נגיד, שהם יש להם שיבוע, כמו הר כזה, או טל, או ואדי, או משהו כזה, אתם לא תקבלו על זה. אתם תקבלו רק על אדמה חקלאית. וזה. ואז כשאנחנו עושים חישוב, אז אנחנו מגיעים למצב שאנחנו לא מקבלים כלום. זאת אומרת, ככה מוצאים. אז המדינה מפקיעה לנו 500,000 דונם, מגרשת 50,000 תושבים מהכפרים שלהם, הורסת 30 כפר לא מוכר, ובעצם הבעיה הכי גדולה, שאנשים שהמדינה רוצה לגרש מהכפרים שלהם, הם לא יודעים לאן המדינה מגרשת אותם. חוץ מיישוב אחד שאמרו להם, שזה ואדי נעם, אומרים שהוא יישוב לא מוכר יותר גדול. מספר התושבים שלו עולה על מספר התושבים של שגב שלום, אז אנחנו נעביר אתכם לשגב שלום. תזכרו את הנתון הזה, מה שאתי עכשיו אומר, כי אנחנו בהמשך נבקר בשגב שלום, ואנחנו נראה את השכונה שבונים כדי לאכלס את האנשים שאמורים להיות מפונים מוואדי נעם. ואז רק הכפר הזה שאמרו לו, אנחנו נעביר אתכם שם, ואנשים מתנגדים. המדינה התחילה באמת בביצוע של התוכנית הזאת באזור ההוא. יש כפר שהוא נקרא כפר ווד אל-משאש, שהמדינה מתכוונת להעביר גם כן לשגב שלום. לפני שבוע, אולי 10 ימים, באה הסיירת הירוקה, שמה בכניסה של היישוב, איפה שאנשים יושבים, אבנים גדולות עם מנוף, ושמה כתבה שזה שטח צבאי סגור. זאת אומרת, אנשים בפנים, אבל זה שטח צבאי סגור. אבל איך אתה שם את השלט הזאת כשיש אנשים? אז מה יעשו האנשים האלה שהיו לפני השלט שלך ב-60 שנה? איפה ילכו? אתה באת ושמת את זה עכשיו. זה דבר שלא הגיוני. אנשים באו, שאלו אותם, למה אתם עושים דבר כזה? אתם רואים שאנחנו יושבים פה 10 שנים. אז איך אתם מחליטים עכשיו ברגע שזה שטח צבאי סגור?
אז הסיירת הירוקה מתואמת עם המשטרה, התקשרה למשטרה, יש אנשים מאיימים עלינו פה, באה המשטרה, עצרה כמה אנשים מהמקום ולחקה אותם למשטרת דימונה. אז זאת אומרת, כי זה שטח צבאי סגור ואתה הולך לבית המשפט, בית המשפט אומר לך, תשמע, זה שטח צבאי, לפי החוק הצבא מותר לו להפקיע איפה שהוא רוצה, כי זה לביטחון המדינה, לביטחון של כולנו, של כולנו ולביטחון גם שלכם. זאת אומרת, הם לוקחים לנו את האדמות, מגרשים אותנו בשביל הביטחון שלנו. אז בעצם את התוכנית של פראוור אנחנו לא מקבלים. כמו שאתם יודעים, היא עברה בקריאה ראשונה בכנסת. עכשיו היא בוועדת הפנים, שעוד מעט גם כן, אחרי שתסיים ועדת הפנים, ללבן את כל הסוגיה של זה, תחזיר את זה לכנסת, לקריאה הראשונה, השנייה ושלישית, ואז יהפכו את הדוח הזה לחוק. עכשיו, מה זאת אומרת, כשהוא זה נהפך לחוק, אז המדינה צריכה באמת ליישם את החוק הזה. מה תעשה? היא תבוא לאנשים האלה מעבר לכביש. אתם רואים את כל האנשים האלה? תגיד להם שאתם כבר לא מגיעים להסדר עם המדינה. הקרקע שלכם נרשם על שם המדינה, כי אתם לא ויתרתם על זה, ואתם צריכים לצאת מפה. אז אנשים לא יצאו, אז יוציאו את אנשים בכוח. מה, בכוח בלי הסכמה של אנשים, יעמיסו אותם, ייקחו אותם, יהרסו להם את כל הכפרים האלה, וישאירו את כל המשפחות ללא קורת גג, כי לא אמרו להם לאן אנחנו מפנים אתכם, מגרשים אתכם, איפה תגורו, איפה העתיד שלכם. היא לא אמרה להם כלום. אז היא תהרוס את כל הכפרים האלה, ואנשים לא ידעו לאן ללכת, יישארו בו, ואז המדינה תכריז כאנחנו, כאלה אנשים שהיו פה הם פורעי חוק, הם יושבים באדמה לא שלהם, וצריך להוציא אותם בכוח. אז היא תבוא עם צבא, עם משטרה, ותעביר את האנשים באוטובוסים, במכוניות, לא יודע איך תעביר אותם. אנשים יחזרו עוד פעם. ומי שחוזר אחר כך לבית שלו, לכפר שלו, שכבר החריבה אותו המדינה, הוא יסכן את עצמו. אולי השוטרים יירו בהם, יפחיד אותם, גז מדמיע, אולי יריות, אולי יהרגו כמה אנשים מהם, אבל אנשים לא יכולים לעזוב את הבית שלהם, כי אין להם ללכת. לכן, אני אסיים גם בזה, אם יש שאלות. אנחנו אמרנו למדינה ככה, בצורה כזאת, במועצה האזורית, לכפרים הלא מוכרים. אנחנו יודעים שהמדינה רוצה להפקיע את הקרקעות. אין לה שום כוונה לבטח את היישובים הבדואים, לשבר את התנאים שלהם. אם הייתה רוצה לשבר, באמת יש שבעה עיירות, אז הייתה משברת את המצב שלהם, ואז הופך אותם לדוגמה שאנשים יראו שזה באמת טוב, ואז ילכו. אז אני אמרתי להם ככה, חבר'ה, אתם הכרתם בעשרה יישובים מהכפרים הלא מוכרים. ואם אני לוקח את היישובים, אלה היישובים הגדולים בכפרים הלא מוכרים, אם אתם תפתרו את הבעיות של עשרה היישובים האלה, אתם תפתחו אותם עם התושבים, אז אתם פתרתם 50% מהבעיה. ואז קל אחר כך לראות באמת לפתור את הבעיה של ה-50% האחר. כי אם אתם רוצים את זה, לפתור את זה בפעם אחת, זה לא פתרון, זה לא... חוץ מזה, תעשו הפתרון בעימות. תפתור את הבעיה של היישובים האלה שאתם הכרתם ואתם לא מפתחים. תשבו עם המנהיגות של כל כבר וכפר ותגיעו להסדר עם אנשים, להסכמה שירצה את התושבים וירצה את המדינה גם כן. תגיעו להסכם איתם. בדיאלוג אפשר להגיע להסכם. אבל להנחית פתרון על אנשים שהם לא רוצים, אף אחד לא יקבל את זה. אפילו במחיר גירוש והריסת הבתים ובית סוהר וכל זה, אנשים לא יקבלו את הפתרון הזה. הצענו להם גם פתרון אחר. יש לנו תוכנית לכפרים הלא מוכרים. תוכנית שמי שעבד עליה ותכנן אותה, המועצה האזורית,
ועמותת במקום שהיא מומחית לתכנון, וזה שם אדריכלים ומהנדסים, תכננו את זה, עשינו תוכנית אב לכל היישובים הלא מוכרים, לפי הסטנדרט הישראלי, וראינו שזה אפשרי להכיר בכל הכפרים האלה. ואנחנו שואלים, למה המדינה מסרבת להכיר בכפר שיש בו 10,000 תושבים, ומכירה בכפר, ביישוב יהודי שהוא 5 משפחות בנגב. מכירה לחקלאי או חקלאות בודדת, אחד עם 1,000 דונמים. למה כן אפשר לתת לזה שירותים, לספק לו מים, חשמל וכביש או חד, ואתה לא יכול לתת ל-10,000 אנשים את השירותים שצריך לתת להם. ככה המצב, והפתרון הזה בעיה לבדואים, בעיה גם למדינה, וזה לא יצליח בסופו של דבר. תודה רבה לכם. אם מישהו יש לו שאלה. אתה דיברת על בן אדם אחד שנתנו לו שירותים. אתה יכול לדוגמה? כן. יש לנו בנגב היום חקלאות בודדים. חוות בודדים בנגב. כולם יהודים בעצם. שהם אזרחי ישראל? יהודים, אזרחי ישראל, כן. יהודים? כן, זה לא ערב, לא בדואים. של אנשים פרטיים. אנשים פרטיים, אבל הם הולכים מתיישבים על אדמה של המדינה, כמו ככה המדינה. אחרי שהתיישבו על המדינה והתחילו לעשות שם, המדינה ראתה בהם כחלוצים. ואמרה להם במיוחד, אנחנו נתמוך בכם, כי אתם צריכים לשמור את אדמות המדינה מהבולשים הבדואים. זה. ויש לנו בנגב, אחרי שעשו את הכל, בלתי חוקית. הממשלה והכנסת הלווינו את המצב, אישרו להם את זה. עכשיו, חוץ מה-62 חוות שיש לנו בנגב, מדובר על עוד 82 חוות בודדים באזור רמת נגב, מועצה אזורית רמת נגב, שהמדינה רוצה לאפשר להם. מה זה אתה מאפשר לבן אדם בודד לקח מה שהוא רוצה, ואתה מונע שירותים מאזרחים המדינה? בסדר, זה סוג ב', אזרחים סוג ב', אבל הם צריכים לקבל את השירותים המינימום. אם אתה טוען שאתה מדינה דמוקרטית, מדינה שוויונית וזה, אז למה אתה מונע מזה מים וחשמל ונותן לזה מה שהוא רוצה? מה שרציתי לשאול, אבל גם האוכלוסייה שלכם לא רוצה לחיות בבתים. אתה דיברת על 70 מטר, אני מסתכלת על הבניינים האלה, הם קטנים מאוד, אין שם שטח גדול. למה לא לגור, לא לעבור לבניין? שכונה מסודרת, בניינים. אנחנו אנשים... כל התשתיות, עם הכל. דוקומטי. כן, לא, המדינה, קודם כל, המדינה, כן. רגע, עכשיו... הם רוצים לגור עליה. חלק מאנשים, כל אחד, בוא... ניתן להם את הבחירה שלהם, כמו אזרחים היהודים, אוקיי? שחיים פה בנגב. אזרח יהודי הוא יכול לבחור לגור בקיבוץ. נותנים לו קיבוץ עם אדמה, עם הכל. הוא מותר לו לגור במושב, הוא יכול לגור במושב. אבל זה לא קיבוץ. כן, סליחה. חווה בודדת נותנים לו, הוא רוצה להיות עירוני, זה אפשרי. אנחנו מאפשרים לנו סוג אחד רק עירוני. רק עירוני. אנחנו אומרים להם, בוא. אנשים רוצים להיות יישוב חקלאי, אז למה אתם לא עושים? יש מושבים חקלאים מלא בנגב. למה לא מגיע לבדואים בגלל שהם בדואים? אתם לא נותנים להם יישוב? ואל תחשבי שהאנשים האלה רוצים בגור. עכשיו, מה שאת רואה פה, כל זה מלמעלה זה ברזל. ועכשיו בפנים חם מאוד. ולמה הם עושים את זה? כי אין להם ברירה. המדינה לא נותנת להם אישורים לבנות. אם המדינה באה ואומרת במקום הזה אני נותנת אישורים, בוא תנפיקו אישורים, אנשים ילכו להביא אישורים ולבנות. אבל בזמן שהמדינה אומרת אני לא נותנת אישורים, אתם לא תבנו. איך אנשים רוצים לחיות? אנשים רוצים לחיות. זה אי אפשר לעצור את החיים בגלל שאלה בדואים, לא לתת להם זה. בעצם המדינה היום עצרה את החיים כמעט בכפרים הלא מוכרים. צעירים היום לא יכולים להתחתן. למה? אם הוא רוצה להתחתן, הוא צריך לבנות משהו כזה, דומה לזה, שיתחתן, שיהיה לו בית עצמי וזה.
המדינה הורסת כל בית גם. אפילו הבקח מחליט אם הבית הזה, אפילו שזה יש לו 20 שנה, יגיד חדש, הוא יהרוס אותו. גם כן בחוק של ברבר, כשהורסים לנו, הבקח יכול להרוס מה שהוא רוצה, ואסור לנו, לפי החוק הזה, ללכת לבית המשפט. להגיד חבר'י, לבית המשפט, בו עושים לנו דבר רע, שבית המשפט יפסוק בעניין הזה, אסור לנו. בחוק הזה לא נותנים לנו כזה. עכשיו, אם היו מאפשרים לנו לבנות בצורה מסודרת, כל אנשים ילכו לבנה מסודרת. זה לא... זה, הם לא רוצים את החיים האלה. אל תחשבי שהבדואים רוצים את החיים האלה. לגבי סוג ב', אני יכולה להגיד שכאפילו יהודים יכולים להגיד שהם סוג ב', כל אוכלוסייה יכולה להגיד שהם סוג ב', וגם את יהודים זורקים מהבתים כשבא להם, כולם יודעים את זה, ידוע. גם לגבי החתונות, יש הרבה בעיות אצל יהודים ובמשפחות מעורבים. יש לי שאלה אחרת, אם יש לכם איזה נציג בכנסת כמו יש אצל דרוזים? אפילו שיש לנו 20 נציגים בכנסת, זה לא יעזור. 20 זה המון, למה? לא יעזור, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. כל חוק שחברי כנסת שלנו רוצים לקדם, שהוא ישרת גם את האזרחים הבדואים, בוסלים אותו. זאת אומרת, מורידים אותו, מצביעים, הרוב מצביע נגד זה וזה יורד. כל חוק שהרוב רוצה להעביר אותו נגד הבדואים, כמו חוק ברבר, המיעוט מה יעשה? הוא יכול להתנגד לזה, אבל בסופו של דבר יגיד לך, תשמע, זה דמוקרטיה והרוב קובע. בסדר, אם הרוב קובע, אז מה עם הזכויות של המיעוט? למה המיעוט אין לו זכויות? בגלל שהרוב קובע, אז הוא צריך לכסח את כל... חקלאי זה טוב גם בשביל המדינה וגם בשבילכם, למה לא? זה טוב, גם אני אומר. כולם מרוויחים מזה. מה זה? כולם מרוויחים מזה. גם אני אומר, כולם מרוויחים מזה, המדינה תרוויח, אנחנו נרוויח. וזה, המדינה בעצם מה... במדיניות שלה, מה היא עושה פה? היא דוחפת אנשים לתוך מעגל של צלעה. כשאני רואה שכן שלי, עופר, יש לו את הכל, אני אדבר על עופר, יש לו בית, הוא יכול לגור איפה שהוא רוצה. בעצם הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה במסגרת החוק. אני רוצה להיות כמוהו, אני לא יכול. אני לא יכול, למה? כולנו יודעים למה, אני לא יכול. אז זה יצטבר כעס לי בתוך הזה. אתה לא יכול לקנות דירה בבאר שבע? כן, אבל אני אתן דוגמה. כן. אני, באמת, יכול לא רק לקנות דירה בבאר שבע. כן. אני יכול גם לקבל נחלה בקיבוץ של ההורים שלי. ולחיות בכפר... אבל אני לא. אני גם לא יכול. נכון, אני וזה לא בסדר. נכון. לגבי סוג ב' ומשפחות, אני נשארתי בלי משפחה בגלל החוקים במדינה, כבר 5 שנים, 4 שנים. לכל אחד יש טענות שלו. לא, תראה, יש טענות אולי... לא, אתם, לא, אלה שעלו, אולי בגלל שלא יש להם שהם יהודים וזה, זה חתונות, לא... יכול להיות הבעיות האלה, זה לא... זה חוקים דמוקרטיים. כן, זה לא דמוקרטיים. זה לא דמוקרטיים. אבל זה לא רק אצלכם. כן. לא, אבל אנחנו, הבעיה היא כללית. אבל יכול להיות אצל אוכלוסיות מסוימות היא בעיה פרטית או בצורה יותר קטנה. אם זה כבר יותר מ-100 איש, זה כבר לא פרטי. כן, אבל אנחנו מדברים פה על 220,000. חוץ מזה, בחוק הזה קבע במפורט שמערבית לכביש 40 הבדואים לא יתגוררו. אלא היישובים שנמצאים עכשיו. אסור לבדואים להתגורר שם. למה? יש מדינה שאוסרת על אזרחיה, נגיד, אסור להם לגור באזור מסוים כשיש הרבה תושבים, יש הרבה אזרחים גרים שם. למה רק לבדואים אסור להתגורר שם? למה החוק הזה רק, בא רק בשביל הבדואים? רק בשביל הבדואים, לא בשביל האוכלוסייה. זה לא חוק כללי. והרי החוק תמיד צריך להיות לשרת את ה... יש לך מספר של החוק שלבדוק את זה? לא, זה חוק פעם. חוק ברבר, כן, זה חוק ברבר. כן, כן. את יכולה לקרוא את כל זה. כן, שאוסר על הבדואים לגור מערבית לבאר שבע. חבר הכנסת ברבר? לא, לא, אהוד ברבר הוא היה... יועץ של ראש הממשלה. ראש המועצה לביטחון לאומי. והוא הופקד ל... סליחה, ברוורמן. לא, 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 ברוורמן זה משהו אחר. ברוורמן זה ב... כן. היה
היו תוכניות כמו התוכנית הזאת בעבר, או שזו התוכנית הראשונה שאיכשהו מקדמת את הבעיה הזאת? היו תוכניות... טוב, רע, זה... לא, היו כל תוכניות, אבל כל הזמן המדינה לא עמדה ב... את חייפות שלה בתוכנית שלה. ואני אתן לך שתי דוגמאות מהכפרים הלא מוכרים. אתה רואה את הכפר ההוא שם? צפונית לכביש? איפה יש הרבה עצים? כן. שם, לפני 15 שנה, הגיעו להסדר עם המדינה. אמרו, אנחנו אין לנו קרקע. תנו לנו מקום, אתם לא רוצים להכיר לנו? תנו לנו מקום בכל יישוב. מהיישובים הבדואים או מהיישובים היהודים, אנחנו נעבור כולנו למקום שתכניס אותנו שם. ההסכם הזה לפני 15 שנה, אבל אנחנו רוצים דבר אחד. אל תהרסו אצלנו, אנחנו מוכנים. תגידו לנו, מחר אנחנו עוברים, מחר אנחנו עוברים. היום יש לנו מקום עוברים, אנחנו היום עוברים. מי לא הקים את התנאים? המדינה. המדינה לא אמרה להם איפה ללכת. אמרו, אין מקום, לא יודעים. לא יודעים איפה לשים אתכם. אז מה לא יודעים איפה לשים אותי? תשאיר אותי פה ותאפשר לי. אתה רוצה להעביר לי? בבקשה. דוגמה שנייה, ביר הדאג' שקיבל הכרה לפני 15 שנה. אנשים שם אין להם טענת בעלות על הקרקע שם. אומרים, בסדר, אנחנו פה, יושבים פה. אתם יודעים, אנחנו רוצים יישוב חקלאי. אנחנו מבקשים לכל משפחה 5 דונם חקלאי. בזמן שיושבים על ידם מקבלים 40 דונם ו-70 דונם. אמרו, אנחנו רוצים 5 דונם. חתמו הסכם, הכל טוב ויפה. אחרי שנתיים, 3-4 בא המנהל אומר, לא, זה 5 דונם זה הרבה. אנחנו צריכים להוריד 50% מההסכם הזה. נוריד 50% בשביל לאפשר לכם. אז אנשים לא הסכימו. אחרי שהסכימו, אנשים גם הסכימו בסופו של דבר על 2.5, באה המדינה וחזרה בה. אמרה, לא, זה הרבה. אז מה אתה רוצה, לתת לשני מטר למשפחה? אז אני לא מסכים על כל הסידור הזה. ואז אנשים ביישוב מוכר נשארו, הם לא יכולים לקבל אישור לבית אחד. צעירים באים, בונים למדינה, אנחנו רוצים בית 70 מטר, לא רוצים כמו שהמדינה טוענת שאת רוצים את כל... אני רוצה בית של 50-70 מטר, תן לי אישור. אני רוצה להקים משפחה, להתחתן. אומר לו, לא, אתה צריך להביא את כל החמולה שלך שתסכים על זה. מה אכפת לי בחמולה שלי? אני מדבר, אני חופשי פרטי. מה אני צריך לקחת כל ההסכמה שלהם? אני לא רוצה את ההסכמה שלהם. והמדינה אומרת לו, והמדינה עומדת על שלה, ולכן היא עוצרת את כל ההתפתחות ביישובים אפילו המוכרים. אז מי יאמין למדינה בתוכנית פראוור שרוצה לשבר את המצב של הבדואים? מי יאמין? גם אם נוסיף התייחסות לשאלה שלך, התוכנית הנוכחית בעצם איזשהו המשך ואיזשהו שינוי וריאציה לתוכניות קודמות. כלומר, כן. כבר מסוף שנות ה-60 המדינה מקדמת מדיניות שעתיה תיאר פה קודם של להעביר את האזרחים הערבים הבדואים מצורת יישוב כפרית חקלאית לצורת יישוב עירונית. היא התחילה את זה בזה שהיא הקימה את 7 העיירות האלה, ולעיירות האלה עבר מי שעבר, ועתיה הסביר מי בדיוק עבר ולמה, אבל חלק גדול של האוכלוסייה נשאר, בעיקר אנשים שיש להם תביעות בעלות על האדמה, נשארו לגור על האדמות שלהם. ובגלל זה התוכנית שעכשיו מעבירים, שרוצים להעביר, זו תוכנית שהמטרה שלה היא בסופו של דבר לבטל את התביעות בעלות האלה ולהעביר את האוכלוסייה הזאת למקומות שהמדינה תחליט ששם מתאים לה. תודה רבה. בבקשה. תודה.